עולה מטריה בציורי הפנים, רותם לוט זיידן. בבקשה. שעובד על זה כבר שעתיים, יש להגיד, וואו. וואו. סיימת או לא? עכשיו סתם סיימת לכבוד המצלמה, נכון? לא סיימתי, אני יכולה להמשיך עוד. נורא, יפה. זה מוזר שמסתכלים עלייך, אבל לא מסתכלים עלייך, נכון? נכון. בעצם. כאילו את לא נמצאת כרגע, חוץ משני חורי עיניים, את לא פה. יש משהו מעניין יותר. זה הסקיצה המקורית? זה הפרצוף, וואו! רגע, שנייה, לא רואים אילה. רגע, הנה, ככה. הפרצוף יותר יפה מהסקיצה, בואי. לגמרי. ככה זה עובד. ככה זה עובד? כן. לא אצלי בחיים. הפרצוף נותן מעצמו. אם אני אצייר את אותו ציור עליך, אז יצא משהו אחר לגמרי. טוב, את יודעת שאתה יכולה להסיר את זה עכשיו, נכון? אני חייבת להסתובב עם זה. חייבת. וואו, נראה אותך מסתובבת עם זה יום שלם ברחוב. כן, זה סולידי. זה לא... כן. נורא יפה. עכשיו, מי שרוצה, נגיד, אומר לעצמו, טוב, אני מוכשר בציור, יכול בהכרח להצליח גם בציורי פנים? גם, כן. כולם יכולים, זה פשוט חומר, זה לעבוד עם... די כבר עם השקר הזה שכולם יכולים, זה לא נכון. אתה יודע מה היה קורה אם אני הייתי מנסה לצייר? בואי לסדנה. אולי היה יוצא סמיילי. אולי. אולי. תקשיבי, זה ממש ממש יפה. תודה רבה רבה שבאת לפה. ותודה על הסבלנות. שעתיים. בינתיים נספר לכם, נראה לכם קטע ממשחקי השף, הערב, אחרי החדשות. בבקשה.